מערכת לפול ירושלים, מחזור 16, ליגת ווינרסל, מתחילים, כדור ראשון, כדור כתום, כדור נס ציונה. שהוא יקשים לך את החלום הזה קודם, טיים רנדולף, כדור נהדר, כן צ'אנסר, תחת לסל. מבחינתי זה גם לא סוד ההפינה, כל השחקנים מציבים בנס ציונה ויש הרבה, אנחנו לא מדברים על האיש הזה, לא מדברים על וייטר. הנה קורנליוס לוקח את קינג לתוך הסל, שם עליו את השתיים וגם סוחט את הפאול. כן, הרי אור קורנליוס הוא קלה, נכון? כן. אבל האחוזים שלו שלוש נקודות השנה רעים מאוד. דווקא את הדברים האלה, השנה, נכון. ג'ונסון רוצה את הכדור עצוב בן משה, מקבל. ההגנה חצי עורבת, קורנליוס. איך אתה אוהב להגיד? חותך, תולש, גונב לפינה, וג'ונסון! שם את השתיים עם הפאול! אז הנה... לא, אבל תראה את הסל. תראה. הופ! מבחינתי זה שייך לאותה משפחה כמו שראינו את החיתוך לפני זה. זו הערנות שלו, התנועה ללא כדור, ובמקרה הזה זו גם אני. לויצון! ג'ונסון עוד ריבאונד. יוצא קדימה סמית סמית. שלושה מול שלושה, אחד מהם זה זוסמן, נותן את זה לג'ונסון שנותן את זה לברינטון לבר! מדויק! מקבל טיפול כירורגי מכמה וכמה שומרים, וייטד. ינסי על שתי עבירותיו על הפרקט, זריקה קשה. מגלגל אותה טוב. ינסי לא מתבלבל היום מתחילת המשחק בליגה. אבל היום הוא רק על 2-4, למזלו יש ריבאונד של הקבוצה שלו, אז הוא רוצה להוסיף שלשה. מוסיף! מוסיף. הביגי של הקבוצה שלו. בסדר, אתה יודע, אתה מתקל על מילאנו, על קבוצות כאלה, סנטרים של 6-7, 6-8, גם. רנדולף, ב-3. ליבאי רנדולף. העבירה שלישית, עבירת התוקף הזאת של ג'רומי ינסי. קריס ג'ונסון בתרגיל חולון ג'ו רגלנד קלאס. מאוד מאוד כואב, לא מצליח ללכת כרגע, ממש לא ברור אם הוא יוכל לחזור לשחק, על אף שכמו שאמרתי קודם, כנראה שמדובר במכה יבשה, אבל מאוד מאוד חזקה. על מה שקרה כאן, הדור הזה מגיע בסופו של דבר. שחקן נס ציונה עוצרים. הנה, אתה רואה את איתי שגב? מסמן. כן, זריקה קשה, מיד בפנים, אבל היא נכנסת. רנדול. על הצלעות של בן משה, ותראה את החסימה של המשחק, שייכת לאיתי סגב, לויצון עכשיו לאולקין, שם את הסל, פותח את המשחק מחדש. מעלה, פה זה מתחיל בתצורה של 1-1. המסירה לקריס ג'ונסון היא לא רעה, אבל ההתאוששות של איתי סגב יוצאת מן הכלל. בשביל הפוסט-אפ הזה, בשביל הסל והעבירה. תשמע, זה תרגיל מבריק. הגיע, עשה איזה ויקאט כזה נחמד, כמו שעושים בקצ"ל, ואז לקח פוסט-אפ על קינג. וריבאונד, והטעיה, ועלייה, ומחטיא, וסגב, ו... וייטד, וסגב, וזה סל השדה הראשון של איתי סגב במשחק. יש פה את כל ענייני הכדור, היה לו סיכוי להיכנס, לא סיכוי... שש מטרות, עכשיו רק ארבע. בידי צריך להריץ ריקה, הוא מרים אותה עם יד בפנים, ושם עדיין מלוח! וזה רק שתיים לירושלים, והעסק הזה יכול להתאזן לגמרי, או אולי אפילו להפוך לכתום בעוד 10 שניות של התקפה. וייטד, לסגב! תקו, תקו, שוויון! קיים קוראים לו הדנקר ספוט, המקום של המטביעים. שם אתה מתחבא מאחורי ההגנה, הוא נמצא מאחורי הקינס שלא רואה אותו, והמסירה של וייטד בדיוק בדנקר ספוט. במינוס 2, נס ציונה מחפשת את אולקינס, מקבלת אותו. חשב לרגע על שלשה ויתר, מעדיף להיכנס מימה בכוח, הכוח ולהניע! שוויון 72, פסק זמן ירושלים. פיק אנד רול עם ינסי, אולקינס מקטיף את הטבעת, עושה את הסיבוב, משתף את לויצון, מקפיץ את האיש שלו, אולקינס פנוי לשלשה, מוותר עליה בשביל לחתור. סגב, בחוץ, אבל יש עליו עבירה. לא, יש סל. נכון. יש סל. 8 שניות, ליבאי רנדולף. 6 שניות, מה עושה רנדולף? לוקח את המרחק, את הסייטסטפ, את הדריקה, וקולע אותה! ליבאי רנדולף! שנייה אחרונה, סגב עוד מריף, הפועל ירושלים, ונצחת עם שלשת ענק של שחקן ענק. 77, 74, ליבאי רנדולף!